שלום, שמי נירית, בוגרת הבינתחומי בתקשורת, מצטיינת כאן שנתיים ברציפות, כיום מקדמת אתרים בחברת ג'נזיס. היי, אני ירדן, אני עורכת דין ומתמחה בראיית חשבון. היי, שלום, שמי אדישה רבי, אני עורך דין במשרד עורכי דין זיו גורמן ושות'. פתחתי עסק לעריכת דין בתחום מיסוי מקרקעין. בעסק שלי אני אוהבת פשוט לעזור לאנשים לחסוך כסף. רקדתי סלסה קרוב ל-10 שנים, שם הכרתי את בעלי, והיום יש לנו ילדה בת שנתיים, מתוקה מאוד. מתמחה בהתחדשות עירונית, אני מייצג מאוד בעלי דירות בתמ"א 38 ופרויקטים של בינוי. ואני גם כבדת שמיעה. הרבה אומרים שיש לי מבטא צרפתי, אבל לא, אני כבדת שמיעה. לא שמתם לב, נכון? הייתי 10 שנים חניכה בעמותת מעגלי שמע, שעזרה לי המון להגיע למקום שאני נמצאת בו היום. עזרה לי בכך שהיא גרמה לי להרגיש שווה בין השווים. בזכותה פיתחתי את הביטחון העצמי שלי ואת הכישורים החברתיים. עד היום יש לי חברי ילדות שמלווים אותי מהיסודי. מעגלי שמע באמת הכינו לחיים אמיתיים, קלינאי תקשורת, עזרה בדיבור, תקשורת עם בני אדם שהוא הדבר הכי בסיסי שהייתי צריך בשביל לעבוד במה שאני עובד היום, והכי חשוב, להיות בן אדם. עזרו לנו לעזור להם. תרמו עכשיו לעמותה. תודה.